שלשום שלחנו את האלבום החדש שלנו לעבור את השלב הסופי, כאילו זה השלב שמוחקים אותו. אז תכף הוא יוצא, כאילו חלקים ממנו. אנחנו לא נצטרך להגיד לפני שירים חדשים שהם שירים מהאלבום החדש. נכון, גם עכשיו אנחנו לא רוצים. אנחנו צריכים... סיימנו את האלבום, יש אלבום. עוד כך זמן עד שאתם תשמעו אותו, אבל סיימנו אותו. אנחנו צריכים לאהוב אותו בשביל להוציא אותו, כן. נעשה כמה וכמה שירים ממנו היום. בתוך מסכים אני צריך ללכת